טוב, אז אני חנוך, בן 27. נולדתי בנצרת עילית, חייתי בחדרה רוב החיים, עברתי לירושלים ללימודי אומנות בבצלאל. והגעתי לאומנות, תכלס הייתי כזה, מאוד אהבתי את כל העניין הזה, הייתי מצייר מגיל צעיר, ונשבתי לזה לאט לאט, כזה גם מאוד אהבתי משחק ולשחק, ובאיזשהו שלב החלטתי ללכת על הדבר הזה עד הסוף. קבלתי לבצלאל ומאז אני פועל בתוך הדבר הזה. זה בסך הכל סתם הרגשתי שזה דרך לבטא את עצמי והרגשתי מאוד נוח בפלטפורמות האלה, אז פשוט עשיתי את זה. הם ההשראה שלי. תכלס כזה כבר מגיל קטן מאוד הייתי מסתכל על העולם מבחוץ, וזה היה כזה מעניין אותי מאוד, סיטואציות ספציפיות, סיטואציות הזויות, החיים עצמם, מאוד מאוד הייתי סקרן לגבי דברים, ולנסות לתפוס את הרגעים האלה, אם זה דרך וידאו, אם זה דרך ציור, לחשוב על דרכים אחרות לבטא את העולם הזה, ולא רק דרך שפה או דרך מה שאתה יודע ומכיר. זה ההשראות שלי. יש רגעים מסוימים שאתה סתם רואה בן אדם מבוגר הולך ברחוב והתנועה שלו מאוד מעניינת אותך וזה זורק אותך פתאום לזיכרונות מסוימים עד מהבית לבין כזה סיטואציות מסוימות שפתאום עולות לך בזיכרון. ההשראה הגדולה שלי זה הרבה חלומות, קצת מודע, זיכרונות. ההורים שלי זה השראה מטורפת, כל מה שקשור כזה לעבר שלי. הטוב והרע, זה ממש מקום שממנו אני שואב כזה איך להוציא החוצה דברים וכזה להראות אותם לעולם. והיצירה האהובה שעשיתי, קצת קשה. יותר כזה, אני יוצר משהו, אני מתלהב ממנו. היו כמה רגעים ספציפיים בזמן בצלאל שכזה מאוד דייקו אותי. כאילו לפני בצלאל לא ידעתי כמעט הרבה, ואז הגעתי למוסד הזה ופתאום נשפח עליך כל כך הרבה מידע של היסטוריה וידע, וגם זה מאוד ספציפית בנקודת קו מאוד אירופאית כזה לבנה, אבל זה משך אותי ללכת ולבדוק עוד מקומות וכיוונים, ואז אתה מתייחס לפילוסופים כאילו אפרו-אמריקאים ופילוסופים אתיופיים, שחורים, אפריקאים, לומד כאילו את ההיסטוריה דרך נקודת מבט שחורה דווקא. זה משהו שפשוט פתח לי את העולם, ומשם כזה היה איזה כמה רגעים ששילבתי כל מה שידעתי עד אותו רגע, וכזה יצרתי כמה ציורים מסוימים שהם תמיד כאילו מזכירים לי את הרגעים האלה. אבל ממש היצירה האהובה עליי הייתה יצירה האחרונה שעשיתי לפני שהתקבלתי ללימודים, שאני די מרגיש שאולי גם התקבלתי בזכותה, שזה היה הרגע של משבר אישי שלי כזה, שפתאום מצאתי את עצמי רק מצייר. זה כאילו, ממש הייתי אבוד בעולם כזה, לא ידעתי מה לעשות. ואז כאילו מצאתי את עצמי שכאילו מה שמרגיע אותי זה היה לצייר את זה, וגם היה שם משהו יותר כזה מרק תרפיה, זה היה כזה ממש, אתה עכשיו מוציא משהו החוצה, ואחרי שסיימתי זה הייתי כזה, וואלה, אולי אני יכול לעשות את זה. פתאום היה לי מין ביטחון כזה לנסות ללכת בקו הזה, כי לפני זה לא חשבתי שיש לי כל כך את האפשרות הזאת, סתם כאילו מאיזשהו חוסר ביטחון. אז כנראה שזו היצירה שכזה ממש תופסת משקל כזה, לא יודע אם באמת אהובה זה המילה, אבל
ממש תפסת משקל אצלי בעולם, ומשם זה המשיך להתפתח, וכל פעם שאני עושה משהו אני כזה, וואלה, לומד עוד משהו לגבי עצמי, ורואה את התגובות של אנשים לגבי דברים, וזה כזה מחיה אותי, זה כזה כיף לי כזה להמשיך כזה להתקדם בקו המאוד שונה כזה שלקחתי בחיים שלי. וטיפ קטן לאמנים, קודם כל לעשות. כשאתה ילד, אתה מסתכל על ההורים שלך, אתה חושב שהם יודעים הכל, ואז כאילו כשאתה מתבגר, פתאום כזה יש לך איזשהו משבר מסוים, ואז כזה כשאתה בשיא שלך, הם כאילו הופכים להיות אלה שאתה מטפל בהם. כזה מין משהו שתמיד צריך לזכור, שכזה התחלת כתינוק, אתה תסיים כתינוק. כזה טיפלו בך כשהתחלת, יטפלו בך כזה כשתסיים את החיים. לא בקטע רע או משהו, זה פשוט, זה החיים עצמם. ואז אתה מבין שכזה, כולם עוברים את הדבר הזה, גם האיש הכי חזק שאתה חושב שהוא חזק, אתה יכול למצוא איזושהי נקודת חולשה אצלו, או משהו שיגרום לך פשוט להבין שהוא רק בן אדם. ואז מתוך הנקודה הזאת אתה יכול לבוא ולהגיד, אני לא צריך להתייחס לדעות של אחרים על דברים שאני עושה. אני פשוט אחיה את החיים שלי, אני אעשה אותם כאילו, וככל שאני אהיה אמיתי לגבי הדבר הזה, זה האנשים שיצטרכו את הדבר הזה, והאנשים שכזה אתה יכול לשאוב מהם עוד השראה, יגיעו אליך. וזה כזה באמת שחרר אותי מהמון דברים. פתאום כזה, ראיתי אנשים שהרצתי, שפתאום כשהכרתי אותם פנים מול פנים, שפעם חשבתי שאני בכלל לא אגיע לרמה כזאת, פתאום גיליתי שהם מאוד בני אדם. ואז כאילו זה גרם לי להבין שכזה, רגע, אז אנחנו באותו כזה קו, אולי אני יכול לעשות יותר. ואז כאילו מתוך הקו הזה אני כזה פתאום השתחררתי, פתאום זה לא היה איזושהי תחרות או משהו כזה, פשוט הבנתי שאתה יכול להתהלך בעולם, לא להסתכל על זה כאיזה משהו כזה לעקוף ולעקוף ולעקוף, אלא יותר שדה פתוח כזה שאתה פשוט מסתובב וכזה נפגש בדברים. אז זה טיפ ממש, זה פשוט תעשו כזה בלי לחשוב על מה ואיך. וכשביקורת תגיע אליכם, כמו שאפרים אמר, קבלו אותה. אל תיתנו לאגו שלך להשתלט, כאילו, לאגו שלכם להשתלט עליכם. זה רק הורס אותך, כאילו אתה באיזשהו שלב אתה משתחרר מזה, וכאילו כל מי שמדבר איתך באמת רק קח את זה מנקודת מבט של החיים שלו, וכאילו הוא אומר לך דברים שיהיה מתוך כל מה שהוא אמר אולי 2-3 מילים שעזרו לך להתקדם הלאה בחיים, ולא צריך לעשות דרמה מכל דבר, זה פשוט עוד בן אדם בעולם. אז פשוט תעשו ותציגו ותראו את הדברים שלכם, או פשוט תעשו שיחות עם אנשים. אנשים הם כזה מסקרנים בעולם הזה, יש מלא אנשים מעניינים כזה שפתאום תפגוש באיזה בר או ברחוב, ופתאום תפתח שיחה ואתה תגלה כמה דברים שיכולים לעזור לך בהרפתקה שלך פה בחיים. זה מה שיש לי להגיד. אז ספר על עצמך ואיך הגעת לאומנות. אוקיי, אני... רוב העיסוק שלי זה צילום. אני מגיל קטן נורא אהבתי להתעסק במצלמות. תמיד הייתה לנו מצלמת פילים בבית, שההורים שלי תמיד איכשהו דאגו שהיא תהיה מלאה בפילים, ויש לנו מלא תמונות כזה בבית שהן סתם תמונות, אתה יודע, בספר, כאילו בארכיון המשפחתי אפשר להגיד. וככל שזה התקדם והתקדם, איכשהו תמיד השגתי את ה... שתהיה לי איזה מצלמה כזאת. אם זה מצלמות דיגיטליות, אז הייתה לי מצלמה קטנה כזאת, דיגיטלית פשוטה כזאת, והייתי נורא מצלם איתה. הייתי תמיד יוצא איתה מהבית ומצלם בחוץ, הייתי אפילו יוצא איתה למועדונים ומצלם חברים, כאילו כל מיני, זה סתם כזה בשביל... העיסוק הזה פשוט נורא עניין אותי. וככל שזה התקדם והתחלתי להשיג... היה לי טלפון כאילו עם מצלמה, אני זוכר. הראשון שהיה לי, וזה כאילו... זה היה כיף, כי הדבר הזה פתאום היה לי בהישג יד, והייתי פשוט מסתובב ומצלם. הייתי מצלם את החברים, הייתי מצלם את ה... אני גר בקריית ים, אז את הכי בנאלי זה לצלם את הים, לצלם שקיעות, כאילו, אתה יודע, מהחלון כזה עם הסורגים. וכל פעם הייתי כזה עושה כל מיני שטויות. עד שבפייסבוק ראיתי את בני ביאנה, בני וודו, שהוא כאילו פתח לי באמת את העיניים, כאילו רק מלהסתכל על מה שהוא עושה, זה היה כאילו סוג של עילוי כזה, כאילו אמרתי, וואו, אוקיי, יש פה מישהו שנראה כמוני, שמצלם כאילו, שמצלם ככה, אני חייב להבין איך אני עושה את זה.
אותי, כי הוא באמת בשבילי היה הראשון, לא נפתחתי כמעט, לא יצא לי לחצר, גם לאומנות וזה, זה דברים שהם היו זרים לי, ופתאום לראות אותו ולשמוע איפה הוא למד והכל, אז כזה זה פתח לי כזה איזה נורה כזאת, ואז אחרי כמה זמן הכרתי גם את גדעון הגיזה, אז אמרתי, אוקיי, יש פה עוד מישהו, אז כאילו אני כן, כאילו אני יכול לעשות את זה, כאילו אני יודע שאני, כאילו, אני לא יודע אם אני אהיה כמוהם, אבל אני כן רוצה להתעסק בזה. אז קניתי מצלמה, 2015, בדיוק חודש לפני שהתחילה, שהייתה את המחאה, אחרי ה... ברח לי השם של הבחור. לא, לא יוסף סלם. לא, ב-2015, שהיה באזריאלי, אחרי שהרביצו לחייל. ברח לי השם שלו. קיצור, שהיה את הסרטון שיצא שהרביצו לחייל, אז כולם יצאו לאזריאלי. אני זוכר, אני הייתי בעבודה באותו יום שהייתה הפגנה, וכאילו יצאתי מהעבודה ואמרתי, אוקיי, אני עכשיו נוסע לתל אביב, אני לוקח את המצלמה איתי, ולפני זה כמעט ולא נגעתי בה, כאילו, ישבה איזה ככה על המדף איזה כמעט חודש. נסעתי לשם והתחלתי לצלם וצילמתי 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 המון, כשהגעתי הביתה, הסתכלתי על החומרים, אמרתי, אוקיי, עכשיו אני צריך ללמוד איך אני מתעסק עם המצלמה הזאת עוד יותר, כדי להבין מה, איך אני עובד איתה. אז חיפשתי מקום ללמוד, מצאתי, למדתי פה במנשר בתל אביב, אחרי ש... וכאילו שם באמת שהתחלתי להתעסק עם צילום, הפעם הראשונה כאילו בשנה א' שיצא לי לעשות איזה דימוי כזה, איזו תמונה כזאת שכאילו באמת כזה הרגשתי שכאילו היא מגיעה כזה מבפנים, ואמרתי, כאילו, ואז הבנתי שכאילו זהו, זה כאילו אני הולך להתעסק עכשיו עם האומנות, וכאילו אני הולך לקחת את זה עכשיו ונראה לאן זה יגיע. ובאמת במהלך הארבע שנים האלה שלמדתי שם, כאילו יצא לי להציג בתערוכות ולהשתתף בספרים ולהציג גם בגרמניה פעם אחת, כאילו שדרך הלימודים, כאילו הבנתי שכאילו אוקיי, זה החיים שלי עכשיו, זה כאילו זה מה שאני רוצה לעשות, זה באמת העיסוק העיקרי שלי, האומנות זה משהו שבלי קשר, זה משהו שעושה לי טוב, אבל אני חושב שזה גם נורא נורא משחרר בסופו של דבר, וגם אני מקווה, אתה יודע, שזה ייתן לאנשים אחרים, כאילו, שאנשים אחרים שרואים את זה, זה ייתן להם איזה סוג של השראה כזאת, כאילו, זה לא... אני חושב שזה כן, כן חשוב באמת להתעסק. יצירה, כל יצירה, גם בשביל הכיף, גם אם זה תחביב, זה לא חייב להיות בצורה מקצועית, אבל כן להתעסק, אני חושב שהעיסוק הזה כן רק יכול לעזור לנו, כאינדיבידואלים, כאילו, כל אחד בעצם. מה ההשראה שלי? ההשראה שלי זה הכל. אין לי משהו ספציפי, כאילו, אני כן אוהב להתעסק עם אור וצל, אבל זה, אני לא דווקא צריך לראות איזה אור וצל כדי שזה ייתן לי השראה, אתה מבין? אני יכול לפעמים ללכת ברחוב וכאילו להסתכל על השקיעה מאחורי הבניין ולהגיד, אוקיי, זה נותן לי לרעיון לעשות עכשיו איזה משהו, וכאילו תמיד יש לי איזה מחברת כזה שאני רושם בה את, שאני רושם את הדברים, אני גם ספציפית רושם במחברת, ולא בטלפון, זה מרגיש לי הרבה יותר כאילו זה, עכשיו זה קיים ואני חייב לעשות את זה. כאילו, אני חייב למחוק את הדבר הזה מהמחברת שלי כדי לוודא שכן עשיתי, או אפילו לעשות, הרבה פעמים אני עושה כאילו איזה סקיצה כזאת, ואני משאיר אותה בצד ואני אומר, אוקיי, אני אחזור לזה אחרי זה, בינתיים אני יודע שעשיתי משהו וכאילו נראה כבר אחרי זה לאן אני רוצה לפתח את זה. ספר על יצירה אהובה שעשית. יש לי עבודה אחת ספציפית, שאני גם אוהב אותה וגם אין לי כוח לראות אותה בו זמני, שזו עבודה שצילמתי את אמא שלי. היה לנו מחוץ כל מי שגר בפריפריה, בשכונות, יודע שתמיד מישהו מוציא איזה משהו מהבית, שם אותו בחוץ על המדרכה והוא יכול לשבת שם גם חודש מבלי שאף אחד יזיז אותו. אז זה מקרה שהיה אצלנו, שמישהו הוציא ארון אמבטיה כזה עם מראה ענקית, ושם אותה בחוץ ושאין אותה על החומה, וזה פשוט ישב ככה בחוץ איזה שבועיים, וכל פעם שהסתכלתי על זה אמרתי, אוקיי, אני רוצה לעשות עם זה משהו, אני לא יודע מה אני אעשה, וכל פעם שהייתי יוצא מהבית הייתי הולך כזה בזמין, הייתי הולך ומסתכל על זה כדי לראות איזה השתקפות בעצם יוצאת, כאילו שאני מסתכל איזה השתקפות, כל פעם יצא משהו אחר, עד שיום אחד חזרתי הביתה, אני זוכר, ופתאום ראיתי את ההשתקפות של הבית שלי, שזה משהו שלא חשבתי עליו, של החלון בעצם של הבית. ישר התקשרתי לאמא שלי, אמא שלי נורא אוהבת לשתף פעולה בדברים האלה. התקשרתי אליה, היא יצאה מהחלון, ואמרתי לה, כאילו, פשוט תהיי בחלון, אל תעשי איזה משהו מיוחד. היא פשוט ככה נשענה, וזה מין...
ופשוט לקחתי את המצלמה, הסתכלתי על ההשתקפות והלכתי אחורה לאט לאט עד שלא רואים אותי, ואז כאילו תפסתי את הפריים הזה שרואים בו את האמבטיה הזאת, באמבטיה רואים את ההשתקפות של אמא שלי, וכל המסביב יש כאילו, רואים את המדרכה הזאת שרואים בשכונות, החומה שרואים בשכונות, השיחים האלה שגודלים רק בפריפריה, כאילו יש איזה מין איזה רגע קסום כזה שכל מי ש... כל מי שגדל בשכונה, כאילו יכול לזהות אותו ישר, רק מלהסתכל עליו, מעבר לזה שיש את העניין של האמא שמסתכלת בחלון, שזה משהו שזה... משהו, דימוי שהוא נורא קלאסי בשכונה, שהאימהות כזה מסתכלות מהחלון, במיוחד כזה בערב, כזה מחכות ל, לראות איפה הילדים נמצאים, ושהם לא מסתבכים בצערות או משהו כזה. כאילו, זה היה כאילו התמונה שאני, כמו שאמרתי לכם, אני אוהב אותה, אבל לפעמים גם אין לי כוח להסתכל עליה, כי בגלל ש... כל כך הרבה אנשים מתלהבים ודברים איתי על זה, ולפעמים כאילו, אין לי כוח, כאילו, כי מי שמבין את התמונה, מי שמכיר את הסיטואציה, לא צריך להרחיב על מה זה או מה זה, כי ברגע שאתה מסתכל על זה, אתה כאילו, אתה מבין את זה, אתה מבין? זה מין איזה רגע כזה. וטיפ קטן לאמנים שצופים בך. טיפ קטן. הטיפ שלי זה ביקורת. תבקשו שיבקרו את העבודות שלכם, לא בקטע רע, אבל בשביל להתפתח, אני יודע שלי זה נורא עזר, הביקורת שקיבלתי, גם אם זה מהחברים, או אם זה מהמרצים שלי במכללה, או מאנשים שאני מכיר מעולם האומנות. הביקורת זה משהו שנותן לנו רק, כאילו ביקורת חיובית כמובן, לא משהו שלילי, לא, אני לא אוהב שקוטלים אנשים, כי זה אף פעם לא מביא לסיטואציות נעימות. אבל כן, תבקשו שיבקרו את העבודה שלכם או שיתנו לכם רעיונות על איך לפתח את העבודה או מה אפשר להוסיף, מה אפשר להוריד, דברים כאלה. אני חושב שזה דברים שרק יכולים לעזור. כאילו, כי בסופו של דבר, אם אתה נמצא בסביבה שכולם טופחים לך על השכם ואומרים לך, אתה טוב, אתה טוב, אתה טוב, כאילו, יש משהו שהוא לא הגיוני בסופו של דבר. אתה חייב, כי ברגע שאתה תגיע לסביבה שהיא ביקורתית, אתה לא תקבל את הביקורת. בצורה נכונה, כי עד עכשיו אמרו לך שאתה טוב, אבל אז אתה מסתבר שכאילו יש דברים שאתה יכול לעשות כדי לשפר את העבודה שלך, אבל לא ידעת כי אף אחד לא נתן לך את הביקורת הזאת. אז כאילו, ביקורת, זה הכל. חוץ, כמו שאמרתי, אבל ביקורת חיובית, אני לא בעד ביקורת שלילית, כי זה אף פעם, כאילו, זה מיותר. אלא אם כן, ביקורת בשביל סתם לבקר זה לא רלוונטי, אבל ביקורת בשביל כן לעזור לפתח את ה... לא רק את העבודה, גם את היצירה עצמה בכללי, וגם את החשיבה בעצם, על איך להסתכל על עבודות. זה דברים שהם מאוד עוזרים לנו. תודה רבה לכם. תודה רבה שבאתם, באמת.